כמה חברים שאלו אותי בימים האחרונים, תגיד, שווה לשים את הכסף על מניית טסלה? וחבר אחר שאל, תגיד, אתה מכיר מניה של חברת תיירות שיכולה לעוף בקרוב? ולשני החברים האלה אמרתי, אני מצטער, אבל ככה לא משקיעים בשוק ההון. עכשיו תקשיבו, אני לא אגיד לכם לעולם איפה לשים את הכסף שלכם, אני לא יועץ השקעות ולא אמליץ לכם. אבל אני כן רוצה להמליץ לכם מה לא לעשות. אל תקנו מניה בודדת סתם ככה. כי ראיתם בעיתון שהיא עולה, או הסתכלתם באיזה כותרת באינטרנט וראיתם שהיא טסה ב-400% בחודש האחרון. ואל תשימו את כל הכסף שלכם על מניה אחת, רק כי כבר חודש אתם עוקבים אחריה באינטרנט ואתם רואים שהיא עושה דברים טובים. בבקשה, אל תעשו את זה. כשאתם קונים מניה, אתם קונים בעצם סחורה יד שנייה. מישהו החליט למכור את המניה הזאת. כמו שלא הייתם הולכים ברחוב ורואים איזה אוטו יד שנייה ואומרים, יואו, איזה אוטו יפה, הוא בטח פצצה, אני אקנה אותו במלא כסף. אין לכם מושג מה עבר על האוטו הזה, נכון? הייתם לוקחים לבדיקה, נכון? הייתם משלמים למישהו שיעלה אותו על הליפט. תסתכל מלמטה עם הפנס הקטן הזה וייתן לכם דוח בסוף, יגיד לכם, תראו, זה המצב האמיתי של האוטו, עכשיו תחליטו אתם אם אתם קונים או לא. אותו הדבר בשוק ההון. אתם יכולים להשקיע המון זמן ואנרגיה בלקרוא דוחות כספיים ולהבין מה כתוב בהם ולנתח את השוק בעצמכם. אם אין לכם זמן או יכולת לעשות את זה, אז לשלם לאנשים אחרים דמי ניהול, אנשים שזה המקצוע שלהם, ניהול השקעות, ולתת להם להשקיע את הכסף שלכם. ויש גם עוד אפשרות, לקנות תעודות סל בעצמכם. כלומר, במקום להשקיע במניה בודדת, להשקיע בתעודת סל שמשקיעה בעצמה ב-100 מניות או 1,000 מניות או מה שזה לא יהיה. וכך אתם קונים את כל השוק. אני לא נגד שוק ההון, אני ממש ממש בעד. אני חושב שלטווח הארוך זו השקעה מצוינת אל מול אלטרנטיבות אחרות. לילדים שלנו אנחנו חוסרים בשוק ההון. התקופה הזו של המשבר דוחפת הרבה אנשים לחפש איפה להשקיע את הכסף שלהם. אבל המציאות לא עובדת ככה. כמו שאתם לא מהמרים במפעל הפיס, אל תהמרו בבורסה. לא בשביל זה היא נועדה.